רק עכשיו מתחיל, מזמין הרפתקאות, אוטומטית האוטומוביל אל הפאב הקרוב, תופס מקום ליד הבר, מזמין כוסית או שתיים, לא חשוב מה יהיה מחר, אלא מה שקורה כאן בינתיים. אני מרגיש יותר רגוע, זורק מבט אל זאת שבפינה, היא נראית כמו צעצוע, מחייכת, ממש מזמינה. אפשר להצטרף אליי? וכבר מגלגלים מהר, שיחה מאוד אישית. אני אקרא. ובסוף כרגיל מתברר. ככה, מה? היא נורא שמרנית. תופס מקום ליד הבר, מזמין לי כושל יין. המזל אולי יאיר מחר, ואם לא מחר מוחרתיים. מזמין כוסית או שתיים, לא חשוב מה יהיה מחר, אלא מה שקורה כאן בינתיים. הזמן חלף ולא הרגשתי, הנה כולם מתפזרים אל הבתים, וגם הפעם נשארתי עם אותם זאבים בודדים. והנה כבר המלצרית עושה חשבון פשוט, ומזכירה לנו שהמחיר לא כולל את השירות. תופס מקום ליד הבר, עוד בירה וסיגריה, המקום נראה כמו מדבר, אפשר כבר לסגור את הלילה. אני נכנס למכונית ופותח את החלון, נותן לרוח לשחק עם הבלורית ולרדיו לתת את הטון. בחוץ הבוקר כבר עולה בין גגות הבתים, ובצד אוטובוס מתמלא אנשים חרוצים. שיירה עוברת. רואים כלבי שמירה, כלבי משחק, ההמולה גוברת. נובחים מוחים ושוב נובחים, מוחים אבל השיירה עוברת. רובים קטנים ונוניים, רובים גדולים, רובים רבים, ההמולה גוברת. צולפים שולפים ושוב צולפים, צולפים שולפים, שולפים אבל השיירה דוהרת. תותחי נון מן, תותחי נון תת, תותחי לורת, המולה גוברת. יורים שוברים ושוב יורים, יורים ואז השיירה עוצרת. טילי קרקע, טילי אוויר, טילי כתף, טילי טילים, ההמולה גוברת. שורקים יורקים ושוב שורקים, שורקים דולקים, דולקים ואז השיירה חוזרת. מתחיל כבוד, מתחיל פרחים, מתחיל כללות, ההמולה גוברת. בוכים צורכים, נאנחים, מוחים כי שוב השיירה קוברת. אותו סיפור ללא שיפור, יודעים יודעים ולא לומדים, כך מימים ימימה. אותו עניין מזמן מזמן, אי שם וכאן, קדימה ואחורה וקדימה. כלבי רועים, כלבי שמירה, כלבי משחק, ההמולה גוברת. נובחים מוחים ושוב נובחים, מוחים אבל השיירה עוברת.
פנו אליי בקשר לשיר הזה, להיות ופנו באותה תוכנית. כן. ואז יצא שהשתלבנו יחד בשיר הזה. אבל זה היום שונה לגמרי ממה שאתה עושה עכשיו בעצם. אני מרגיש שיש לי עוד הרבה מה להציע. טוב. שאלה של זמן. נחכה בסבלנות, וניפרד ממך בשיר נוסף מתוך התקליט החדש שלך. ככה סתם, שגם אותו כתב שלמה קישור. אני לחנתי וננסי ברנדס עבד. ג'קי מקייטן, תודה רבה ובהצלחה. תודה גם לכם. ג'קי מקייטן.
במקום ה-17, פנים חדשות ולהיט בראש. נציג נוסף של משפחת בנאי במצעד הפזמונים, אהוד בנאי. שיר ששר וחיבר עיר מקלט. מקום 17, אהוד בנאי. שהטפטוף יהפך למבול אני חייב למצוא שאלון נעול כי שוב חזר אליי הבלוז חייב לצאת חייב לזוז על הכביש המתפתל בעכו לצפת בטבריה על המזח יורד עד לאלת נפלט, נמלט מבקש עיר מקלט נפלט, נמלט מבקש עיר מקלט עיר מקלט עיר מקלט בנוצצים האורות הרחוקים לשם אני אגיע בכוחותיי האחרונים ואת חכי בפתח והדליקי את האור בן אדם חוזר אלייך מן הכפור חי אותי אל המזבח לפני ששבר ועד שהאמת תצא אני בך אסתתר כי את, כן את עד שהאמת תצא אני בך אסתתר עד שהסופה תחלוף והקרח יישבר עד שמעיין זורם יפתח ויפקה עד שהשופט יבוא ואותנו יזכה עד שהשופט יבוא ואותנו יזכה את, כן את, תהילי עיר מקלט עיר מקלט עיר מקלט עיר מקלט עיר מקלט יש אנשים חלקם רזים חלקם קשים וחכמים הוגי דעות עתיד עולם ונבואות בעולם יש אנשים חלקם צפופים חלקם גרושים ומצביעים דגולים לרוב הם יחליטו מה זה טוב אבל אין מי שיודע מה
צפוי בעוד שנה במתח שכזה, אבל הם מי שיודע מה צפוי בעוד שנה במתח שכזה. יש אנשים, חלקם קלים, חלקם קשישים, אנשי מדע ועיתונות, צופים אסון לאנושות. כן, אח גדול צופה בך, הוא במחסום של אשתך, לכן כדאי לשמור על קור ולעמוד יפה בתור, אבל אין מי שיודע מה צפוי בעוד שנה במתח שכזה, אבל אין מי שיודע מה צפוי בעוד שעה במתח שכזה. אף אחד, כן אני ילד טוב,
בשבע, קם בשבע, קם בשבע, קם בשבע, קם בשבע, קם בשבע, קם בשבע, הילדים מקשיבים לקולות של הדממה.
אנשים ברחוב חוששים. מתחת לשיחים ובתוך הגינה שומר על אש קטנה, המים רותחים, מתעורר בצהריים וקשה לי שוב לישון. איפה הידיים? מחפש את השעון. הגיעה השעה שכלום לא ישנה. שומר על אש קטנה וטעון את הרבה. כמה טלפונים יסדרו לי כבר עניין, מדברים על זה ברדיו, אז זה בטח מסוכן. היום נגמר מהר, בלילה היא שונה, אבל עמי תמיד תמיד שומר על אש קטנה. שומר על אש קטנה מתחת לשיחים ובתוך הגינה, שומר על אש קטנה, המים רותחים. מחשב קטן של כיס מתכנן לי את היום, פנקס קטן ועט מזכירים את החלום. חלום על ארץ קטן, קצת יותר קרה, טרור בינלאומי עושה את הברירה. אש קטנה מתחת לשיחים ובתוך הגינה, שומר על אש קטנה, עכשיו לגן, הלדות המשחקים של הילדות, החידולים חוזרים עכשיו אל הילקוד. שומר על אש קטנה מתחת לשיחים ובתוך הגינה, שומר על אש קטנה, המים רותחים. אש קטנה מתחת לשיחים ובתוך הגינה, שומר על אש קטנה. החיבורים הציורים בבית הספר הקטן, השולחנות הכיסאות חוזרים עכשיו לגן, הנדנדות המשחקים של הילדות, החיתולים חוזרים עכשיו אל הינקות. החיבורים הציורים בבית הספר הקטן הקטן, השולחנות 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 הכיסאות חוזרים עכשיו לגן, הנדנדות המשחקים של הילדות, החיתולים חוזרים עכשיו אל הינקות. אש קטנה מתחת לשיחים ובתוך הגינה, שומר על אש קטנה, המים רותחים. הוא לא גידל הילדים,
בחושך הוא שלה. אחר כך הוא בורח, אפילו בלי לומר מילה. לא מדבר על קשר, הוא לא מבטיח יציבות. הוא לא יהיה לקשר בין החלום למציאות. אבל כשהוא שאלה, הוא שאלה, אפילו ששומעים כולם, היא יודעת שהוא שאלה, שאלה. תלך איתו לקצה, תלך איתו, אבל שהוא שאלה. סביבי גרסה,
שאלה, כן. גם ברחוב זה ככה? לא. לא? לא, כי זה לא, זה לא בקבוצה כזאת, אתה יודע. קבוצה נורא גדולה. אבל בנות, בואות, פליסטריה, חתימות, אה? יש, קצת, כן. אתה צריך לדעת, נו, באמת. אני עברתי את הדברים האלה, כן. תשמע, יש לי משהו להפתיע אותך. אתה עוד מעט תשאיר לנו כאן שיר. דווקא בא לי בעמידה לדבר, אם אחר כך נשב אין. אין בעיה. לא, זה קהל כזה שכיף לי לעמוד קרוב. באמת קהל כיף לי. כן. אתה ראית את החייל ההוא שם? אני שאלתי אותו שאלה, נראה אם אתה תדע, שמעת מאחורי הכלי מה שאלתי אותו? לא. אני שאלתי אותו, אחד הולך ביער, פתאום הוא שומע קול, תתרכז, אתה בני, אבל אני לא אביך. מי זה היה? עוד פעם? רואים? גם הוא לא ידע. הוא ידע כשהוא אמר לי תהיה מרוכז. לא באמת, אחד הולך ביער, פתאום הוא שומע קול מלמעלה. אתה בני, אבל אני לא אביך. מי זה היה? אתה? לא, למה אני? אמא. אמא שלו!
היה לה קול נמוך. עכשיו, אם אתם חושבים, יהודה לוי, עם כל הניסיון שלו, בטלנובלות, ומה שנראה פה עוד מעט, את הדבר המדהים, מדהים מדהים, שעומד לעלות בחנוכה, השיר שלנו. שיר נולד. שיר נולד. עוד מעט נראה את זה. כאילו אתם אומרים לעצמכם, איך אפשר להפתיע את הבחור, לעשות לו טוב. אז אני רוצה לספר לכם, איפה נולדת? נולדתי בארץ. באיזה גיל ירדת לדרום אפריקה? 4.5. ובאיזה גיל חגגת בר מצווה? שאלה מטומטמת. באמת שאלה מטומטמת, אני לא אענה עליה. בגיל 13. איפה היית? בדרום אפריקה. נכון. אתה זוכר ששרת בבר מצווה? כן. אז אני אראה לך את זה. זה אתה, תאמין לי. הנה, יהודה לוי בשיר פה. לקרה? אבל זה עוד כלום. נו באמת, דודו. כי עכשיו תראו, יהודה באמת מוכשר. אני אומר לכם עכשיו, בלי צחוק, יפיוף, כולם יודעים. הבן אדם רוקד, שר, והוא שחקן דרמטי למעשה. חוץ מזה שהוא אלוף קראטה. נכון? נכון. כאילו, הוא הכי קרוב לשלמות. רק כשאתה עומד על ידי אתה קצת לא, אבל בואו חצי שנה. אני רוצה להראות לכם את יהודה, שזה באמת תופתע, בגיל 6.5. רוקד, בבקשה. של ההורים שלי, זה אימא שלך, זה אימא שלך. להורים שלי שהם פשוט עודדו אותי לאורך כל הדרך, באמת, הם מקסימים, הכי מקסימים. אני יודע, גם אחותך יפה איתי אותי. כל אחיותי, תודה. טוב, יהודה לא גדל בישראל. הוא גדל 14 שנים בחוץ לארץ, משהו. 10 שנים. אבל אלה שגדלו בארץ, ובפרט אלה מהדור הלפניי ב-20 שנה, אם הם עוד חיים, זוכרים שלפני יהודה לוי היו פה אנשים שהקהל היה צורח כשהם היו עולים לבמה. ואני חושב שהבמה שלי היא מקום נכון לתת כבוד גם לאלה שמהם ינקנו את שורשי התרבות הישראלית. ועומד להופיע כאן אדם שחוגג 80 בעוד יומיים, בעוד יומיים הוא בן 80, והוא ישאיר לנו כאן מחרוזת קצרה של שירים שתראו שאפילו החיילים בני ה-18 וה-19 יזכרו את זה. אתם תראו. ועוד יומיים הוא בן 80 ואתם לא תאמינו איך הוא נהג. גבירותיי ורבותיי, איש יקר בשם ישראל יצחקי, בבקשה. סידי. ערבה רבת עץ, אין הבוקרים הרב, דואר ער לו דרדר לו עץ, רוח במדבר.
היה סופר גדול שקראו לו אחד העם, אתם מכירים אותו בתור רחוב, והוא אמר, הוא כתב מאמר בשם עבר ועתיד, והוא אמר שעם שאין לו עבר לא יהיה לו גם עתיד. וכל מיני עיתונים ציניקנים ואנשים בלי לב לועגים לאנשים שהגיעו וצמחו ועדיין נשארים וכאילו מבטלים את כל העבר. אני לועג לאותם עיתונאים ובז להם. מה דעתך, יהודה, שבחור כזה אתה רוצה לראות ככה כשתגיע לגילו? פשוט נראה מדהים, באמת. הלוואי ואני אגיע לחצי ממשהו נראה. אז אני... מה? אני חושב שבאמת אסור לשכוח את האנשים שיזדו את התרבות הישראלית, זה מאוד מאוד חשוב. יהודה, כשאתה תהיה בן 80, אני אארח אותך גם. רותק, אני בכוח לא ירגיש. עכשיו אני רוצה לראות בין שניכם משהו שאני קורא לו פער הדורות. למרות שלא גדלת בישראל ולמרות שאתה גם לא היית באוסטרליה כמה שנים. אני נולדתי פה, אבל טיילתי בעולם הגדול. אני רוצה לראות כמה אתה יודע לדור שלו וכמה הוא יודע לדור שלך. שאלות ואל תענו להם. יהודה, שלא גדלת בארץ, אבל נראה אם תדע. מי מהבאים היה בלהקת התרנגולים? האם זה שייקה אופיר, שייקה לוי, אורי זוהר או יונה אתרי? שייקה לוי. נכון! למרות העשר שנים. עכשיו אליך. אבל שקט לא לרמוז. ישראל, מה כינויו של הזמר ששר עם סבלימינל? האם זה רוזנטל? האם זה העבד? האם זה השרוף? או אם זה הצל? הצל. יפה! יהודה. בחיים לא תדע. נו. מי הנחה בטלוויזיה בשנות ה-70, 80, את השעשועון זה הסוד שלי? האם זה יצחק שמעוני, רבקה מיכאלי, אורי זוהר או מושיק תימור? אורי זוהר. אורי זוהר! אליך? זה גם שאלה. מי המנחה שחשף את הישבן שלו בשידור חי בטלוויזיה? זה קורה היום. האם זה הראל סקאט, עופר שכטר, דודי בלסר או אסף הראל? עופר שכטר? נכון! עכשיו שאלה אחרונה, ליהודה, לפני שנראה משהו פגזי לחלוטין מצידו. איך הוא ידע? נו, נראה. ילד, נראה. ברכה צפירה, זאת זמרת מהתקופה שלו. כן, לפניי. היא זמרת והיא אימא של שחקן או זמר שחי היום. האם זה טוביה צפיר, ססי קשת, אריאל זילבר או ניסים גרמה? לא יודע, אריאל זילבר אני... כן! לא ידעתי, לא ידעתי. לא ידעתי. לא ידעת, אבל נכנסת. ראיתי את הראש שלו, זז, זז, כן זז. עשיתי לקלוט. הראש שלו זז מהגיל, זה לא... מה מהגיל? אתה תקבל מהגיל. טוב, שאלה אחרונה. אוי, עוד שאלה, כן? עוד שאלה אחת אחרונה. על נינת טייב, שמעת? מי? נינת טייב. נינת טייב, ודאי ששמעתי, כן? האם היא במקור מטייבה, אשדוד, קריית גת או באר שבע? אני אנסה לזה, באר שבע? לא, כן. קריית גת. ישראל יצחקי, תודה רבה לך. היה לי לעונג לארח אותך. ועכשיו גבירותיי ורבותיי. אני מת על הכיף, אני מת על הכיף. אני לפעמים שמח שיש לי אפשרות להביא חבר'ה כאלה ולהזכיר לכולכם שלא התחיל, המדינה לא התחילה ב-2005. אוקיי. יהודה עומד לעשות כאן דבר שלדעתי זו פעם ראשונה. שיר סולו. כן, אפשר להגיד, אפשר להגיד. זה בדיוק מלפני 35 שנה. גבי שושן שר את השיר שהרס את המדינה. 16 מעלו לנה וליבו הנה.
נשאל אתכם עוד חידה, אולי מישהו אחר ידע, חוץ מיום מגולני, שאנחנו לא יכולים לצאת לסוף שבוע, אולי פעם אחרת. ואותה ורבותיי, מתוך אחד מהדברים שתראו, מתוך שיר נולד, זה יהודה לוי, 16 מלאו לבית. מלאו לנער וליבו אמר כי הייתה יפה כלבנה ומינועה שושנים בי לחייה שמש בישרה טלטלים רכים כמה לבן וצברה והוא אהב אותה והוא חלם דמותה והוא רצה בה וכך התחיל העצב המתוק והגידות חונקת את הצחוק וכך התחיל העצב המתוק והגידות חונקת את הצחוק וכך התחיל העצב המתוק כן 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 וכך התחיל העצב המתוק את כל האנרגיה הזאת זה רק שמץ ממה שתראו. קודם כל שם במועדון הם עדיין הנה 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 הצילום שלהם, הם רוקדים סמבה, זה כבר בסך הכל חצי שעה. טוב, חצי שעה מתוך 25 שעות עברו, אבל הם בקצב, יש להם שעתיים וחצי ואחר כך הפסקה חצי שעה ואחרי זה זה. כן, אני יודע, מה צריך להראות לי? אני יודע, מה כך שאני יודע הכל? לא, אתה מבין, קוראים לה חיה. אני יודע, אני מכיר את חיה. והיא עובדת איתי 9 שנים. והיא עוד לא יודעת שאני זוכר את כל התוכנית בעל פה, אז היא מרימה לי שלטים. אני יודע בעל פה. אני מכיר בעל פה כל שם של אחד בקהל פה. אתם רוצים לראות? כל אחד. בפרסומות אני אשאל אותה. יאללה, אתם תאמינו לכל מה שאני אגיד. אני רק רוצה להגיד לכם ולהזמין לכאן, אבל עכשיו, הנה הם באים. אנא פתחו את השער למאיה בוסקילה! פתחו את השער לצביקה פיק! פתחו את השער יהודה סאדו! את בגן עם יונתן, כל בוקר את מבקש ממני שאני אביא אותו לגן, נכון? אז הנה אני מביא אותו בשבילך מאיה, מאיה פרידמן. תום אבני! זה היה בשביל מאיה, עכשיו בשבילי, בשבילי אגם רוטברג! אני רוצה להזמין עוד מתוקה ויוקפה מההפקה שלנו וקוראים לה אדר עוזרי. לא היה רשום לי, אדר עוזרי, הנה רשום לי. כל הקבוצה הזאת, כל הקבוצה הזאת עומדת לתת לכם פה מחרוזת
מחוזת של ששת השירים הנבחרים, הטובים, שכולכם אוהבים מכל הזמנים, כדי לגשר על פני עבר, הווה ועתיד, ולתת לנו תחושה שהשיר ממשיך ולא יסתיים. וכל זה, תראו, אלה רק חלק, כי יש עוד אומנים שמופיעים במופע של חנוכה הקרוב, שיר נולד, נכון? אז ממש 58 שניות של פרסומות, אפילו אל תצעקו פרסומות, ותראו מחרוזת, יש כאלה שביקשו לראות את המשקפיים שלי. זה המשקפיים, אחה, ואם תרצו... זה משקפה, אתה רוצה לראות עוד פטנט? תסתכל. לא, הם נכנסים פנימה גם, והם גם יוצאים החוצה. זה עולה 2,600 שקל. לי זה עולה 200, אבל מי שרוצה יקנה. אוקיי, חברים, דקה אחת ואנחנו חוזרים אליכם. נזכיר לכם שחוץ מכם יש עוד 500,000 איש בבית. תקשיבו. שלום על 500,000. מתי תהיו מיליון? זה סתם. אני עומד לשאול שאלה בסוף המחרוזת. שאלה שקשורה למחרוזת שתשמעו פה. 300 האנשים הראשונים שיענו נכון על השאלה ב-SMS שאותו אני אפרסם בסוף המחרוזת, 300, זה המון, יקבלו כרטיס כניסה לשיר נולד. 300 הראשונים. 300, ומי שעכשיו מפריע לי מהצד מפוטר. אני לא צוחק. ואותיי ורבותיי, מחרוזת מתוך שיר נולד, בבקשה. ישנן בנות, ישנן בנות, אשר עוד עם כל אחד. אם הן רואות בחור נחמד, הן מוכנות לטוס מיד, איתו אפילו עד אליו. אבל אני איני כזאת, אבל אני איני כזאת. עם מי שאין לי ביטחון, אני לא יוצאת גם לירקון. אני נולדתי אל המנגינות ואל השירים של כל המדינות. נולדתי ללשון וגם למקום, למעט להמון שיושיט יד לשלום. אני נולדתי לשלום שרק יגיע, אני נולדתי לשלום שרק יבוא, אני נולדתי לשלום שרק יופיע. אני רוצה, אני רוצה להיות ברבו. כשהיינו ילדים אהבנו בסודי סודות, אל מי היינו נחמדים, רק לדודים ולדודות. והבנות המסכנות סבלו, המתוקות הן רק מכות קיבלו. ואת מה שהרגשנו באמת לחשנו רק בשפת הבית. בנימין, אבל אני קוראת לו בני. אני אהיה בת 10 ועוד כמה ימים, ובני קצת יותר קטן ממני. אנחנו נפגשים כל יום בצהריים בחצר ליד הקן של רעיונים. בני מראה לי איך עומדים על הידיים, ואני מראה לו את התחתונים. בני, בני, ילד רע, אני אוהבת אותו כל כך נורא.
זה רק חלק קטן מהמופע שיר נולד. זה חלק מאוד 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 קטן מהמופע. אנחנו מביאים את חול לארץ. מה שבריטני ספירס עושה, מה שג'סטין טימברלייק עושה, מה שיש ב-MTV Awards, זה מגיע לארץ, וזה פשוט הולך להיות הדבר הכי מדהים בעולם. באמת, שווה, שווה לבוא. תודה רבה לכל הכוכבים. אתם מוזמנים. תודה.